היי, תראי מפה, יש לך היום יום הולדת, אתה כזה זקן. תעזוב את המדים, קח עוגה בין ים לשמיים, בין הגה לפוקר. אתה מלך הגליל, וגם של הפוקר. מה זה פוקר? ילדים ערבים, פעם היינו מפליגים בסירה מקרטון. מפעם הנורא שמעו, עכשיו אתה מפליג עם מדחף מיליון. מדחף של צוללת, אבל גם בקוליס חובים. אנחנו יודעים, אתה עדיין עילי, עם צחוקים לא נורמליים. אתה עדיין עילי, עם צחוקים לא נורמליים. ומפזר חיוכים, ימים צריך לחלץ אותנו עם השוטים רטובים. אילי, אילי, תרים מפה, תרים חזק. יש לך היום יום הולדת, אתה כזה זקן. עזוב את המדים, קח עוגה בין ים לשמיים, בין הגה לעוגן. אתה מלך הגליל, וגם של הפוגל. מה זה פוגל? ילדים ערבים, אז שתמשיך לצלול, אבל לא רחוק מדי, כי אנחנו אוהבים אותך, וזה לא סודי.